שלום לכולם, אנחנו מתרגשים ממש ככה מהספקת שלום באחדות, באהבה, באהבת חברים, ואנחנו מתכבדים להזמין את כבוד הרב גוטליב שליט"א לומר דברי תורה וברכה לכבוד ושפילים יוסף הצדיק. בבקשה, כבוד הרב. מיד של יוסף הצדיק, אומר רבינו בעל הסולם, יוסף הוא בחינת מחזהו למטה, בן של רחל. אז זוהי ההנהגה של חסדים מגולים. כל ידיעת התורה, שכלול המדעי של התורה, מייחס לבחינה הזאת של יוסף. הוא אומר שהארי הקדוש היה משיח בן יוסף, והארי הקדוש הוריד לכאן את חוכמת הקבלה בצורה מדעית משוכללת, כמעט יש מאין. אמנם הזוהר הקדוש מוזכר שם יותר מ-5,000 פעמים בכתבי הארי, הוא יושב על הזוהר הקדוש, אבל הוא בנה את חוכמת האמת. ובעל הסולם הרי הוא המשך מהארי הקדוש, מבחינת משיח בן יוסף. כתוב, ויוסף הוא המשביר לכל עם הארץ. אומר בעל הסולם, איך שוברים את עם הארץ? על ידי זה שמראים את ידיעת התורה בצורה משוכללת, את עמקות התורה, נשגבות התורה, זה על ידי זה שוברים את עם הארץ. כי על ידי זה שמראים שבעצם פירות יכולים להיות רק בדרך הקדושה. תורה מספרת לנו בכמה וכמה ניסיונות נתנסה יוסף, אי אפשר להגיע להתגלות מדע התורה בלי תשלומים. בגשמיות אתה לא מקבל שום דבר בחינם, על אחת כמה וכמה ברוחניות שצריך לשלם תשלומים שלמעלה מכוח האנושי. ויוסף הוא המשביר לכל עם הארץ, על ידי שהוא מראה איזה פירות נפלאים אפשר להשיג בדרך התורה, ועד כמה עקר ומסורס הסתרה אחר. כתוב עוד ביוסף שהיה נותן לחם לפי הטף. אומר בעל הסולם, טף זה מרמז על החוכמה האלוקית. א', בגלל שהיא באה בטפטוף, וב', בגלל שמה שאנחנו מכנים טף זה ילדים, ילדות.
אז הוא אומר שדווקא מדובר על האורות הגדולים ביותר, אלא שהאורות הללו הם לא מיועדים לקבלה אלא לתיקון הכלים, לכן קוראים לזה טף. אז הוא אומר לחם לפי הטף, כלומר לפי גודל החוכמה שמתגלה, כך צריך להמשיך לחם, שזה חסדים, שלא תהיה חוכמתו מרובה ממעשיו. זאת אומרת, גודל החסדים והאמונה שבהם האדם צריך ללכת, זה צריך להיות בשווה ובמשקל לחוכמה שנותנים לו מן השמיים. אסור לו להתמכר לחוכמה עצמה, אגם שיש שם תענוג עצמו, אבל הוא צריך לקחת את החוכמה לכיוון של החסדים. גדול המדרש שמביא לידי מעשה. מעשה זה אמונה, נעשה ונשמע. אז גדול כל גודלו של המדרש בזה שהוא מביא לידי חסדים. אבל יש סכנה גדולה, כמו בגשמיות של התמכרות, על אחת כמה וכמה ברוחניות, שהתענוג הוא הרבה יותר גדול. אז על העניין הזה בעל הסולם מעורר, עד כמה שהדברים הם עדינים, יורבם בנבט, שהיה משבט אפרים, שהוא בנו של יוסף. אומר לו הקדוש ברוך הוא, חזור בך ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. שואל ירובעם בן נבט מי בראש, אומר לו הקדוש ברוך הוא, בן ישי בראש. אז אומר לו, באינה, אני לא רוצה. אז כמובן שלא מדובר פה על משחקי כבוד מדומה, אלא רק על ההחלטה וההכרעה, מי תהיה הבחינה העליונה השולטת, האם חסדים מגולים או חסדים מחוסים. משיח בן דוד זה חסדים מחוסים, כי דוד בא מיהודה שבא מלאה. אז מי בראש, האם החסדים המחוסים או החסדים המגולים? מדובר פה על אנשים גדולים מאוד, אנשים שנמצאים בתוך היכל המלך, שיש בכוחם להמשיך את אור השם ועל מנת להשפיע. אבל השאלה, מי בראש? כלומר, מי קובע, מי שולט? הדרך של הסיטרא אחרא זה לשים את החסדים המגולים למעלה ואת החסדים המחוסים למטה, ודרך הקדושה להפך, האמונה למעלה והידיעה למטה. שכתוב, לא יעשה כן במקומנו לתת את הצעירה לפני הבחירה. וזה המעלה הגדולה של יוסף. מצד אחד אומר בעל הסולם, הארי הקדוש היה משיח בן יוסף, המשכת כל מדע התורה, מדע חוכמת הקבלה. מצד שני, לחם לפי הטף, כלומר תמיד זהירות שלא תהיה חוכמתו מרובה ממעשיו. השם יעזור שגם אנחנו במקומנו, בדרגתנו, במשבצתנו, כל אחד נדע לשכלל את הדברים
לאזן, שיהיה תמיד בלנס נכון בין כל הבחינות ההפוכות. לחיים. תודה רבה לכבוד הרב, אני מתכנות להזמין את הרב אדם ציני שליטה, רב של קריאת הסולם, ואמר דברי תורה, חופש פעמים עושה. בבקשה כבוד הרב. אושפיזין יוסף. כמו שלמדנו, האדם בודק את הצלם שלו לאור הלבנה, לאור האמונה. כאשר האמונה, אור האמונה מאיר, אם יש עצם, אז יהיה צל. אם אין עצם, לא יהיה צל. אם יש לנו עצם אמוני, אז אור האמונה יעשה צל. אם אין עצם אמוני, אור האמונה לא יעשה צל. בהושענא רבה עולים ומסתכלים בפנימיות על אור האמונה. מה זה אור האמונה? זה התענוג של האדם מההסכמה השלמה שיש משהו עליון מאיתנו, שאנחנו מסורים אליו לגמרי, וכל מה שבאנו לעולם זה רק לבטא אותו. כמה זה מאיר בי? אחרי שאני רואה את ההערה של הלבנה, אז אני שואל את עצמי, אני רואה את הצל, יש לי עצם כזה? ועל זה אנחנו רוצים קצת להבין שהצלם הזה, שזה ההגיונות, לבושי מוחין, מה שמלביש את המוחין, מה ההיגיון המיוחד הזה של יוסף? מה הוא מוסיף לי לצלם שלי כדי שההיגיון שלי יהיה היגיון אמוני ולא היגיון גופני? יוסף הוא מבחינת הברית. היכולת של האדם לפעול למעלה מדעתו. בצמצום א', כל הזיווגים היו בפה, במלכות. בצמצום ב', אחרי שראו שבצמצום א', אי אפשר לתקן את המלכות שלמטה מטבור, אז ראו שהזיווגים יכולים לעשות בגדלות, אחרי כמה תיקונים שנעשו, רק ביסוד. שם עושים את הזיווג על הגדלות. בעצם יוסף בא ואומר לכל אחד, אתם צריכים להשתחוות אליי. הברית היא זו שצריכה להוביל את חיי האדם כדי להגיע לשלמות. ברית זה היכולת של האדם לפעול מתוך צדיקות. יוסף נקרא בחינת צדיק. יסוד צדיק עולם. במקום ההלם של אהבה, של אור האהבה, האדם יכול לפעול עם ברית. הברית מאפשרת לאדם שגם כשהאהבה לא מורגשת, הוא עדיין יכול להיות מחויב עד שתתרקם האהבה. היות ואנחנו עובדים בחיינו מהפרט אל הכלל, מחוסר השלמות לשלמות, מהחיצוני לפנימי, אז לא תמיד אנחנו מקבלים את הכלי בבת אחת. אנחנו עובדים טיפין טיפין. כמו שאמר לאדם הראשון, בזיעת אפיך תאכל לחם טיפין טיפין. אי אפשר להרים את כל המשאית בבת אחת, אלא טיפין טיפין. אבל מה נעשה בדרך? בדרך אנחנו לא יכולים לראות את הדבר השלם. אין לנו עדיין את הכלי השלם. אז אם היו נותנים לנו לאכול את האורז לפני שבישלו אותו, היה לנו לא טעים. אבל האם בגלל זה היינו צריכים לומר שאורז זה דבר רע? או שהדגים הם דבר רע, או תפוחי האדמה יעשו לנו כאבי בטן אם הם לא יהיו אפויים? כאשר אנחנו מסתכלים על הדבר השלם אחרי גמר העבודה, אז ודאי שהאוכל הוא טעים לנו, ושהאור האלוקי מפיח בנו רוח גדולה, אבל אם נקבל את האור לפני שאנחנו מוכנים, אז זה יהיה דבר שהוא יהיה נגדנו. כמו שניתן לילד קטן אור שהוא לא ראוי לו. זה יקלקל לו. כל תענוג שמקבלים ואין לנו את הכלי הראוי, התענוג הזה מקלקל אותם. כי כל תענוג יש לו חוויה. אם החוויה היא לא חוויה של קדושה, היא מקלקלת את הנפש. אם היא חוויה של קדושה, אז היא בונה את הנפש. מה עושה לנו הברית? הברית של הצדיק מאפשרת לנו לבנות לאט לאט, גם אם אני לא מרגיש כלום.
אני יכול לעבוד מעבר להרגשה הרגעית שלי, כי אני צריך לבנות את זה. איך אני אבנה, איך תהיה לי את הסבלנות, את המוכנות לסבול את חוסר התענוג עד שאני אבנה. אם אני רוצה לחיות רק מתוך אהבה, ואהבה לא קיימת, מה אני אעשה? הרי אם נהיה כנים עם עצמנו, אנחנו לא באמת אוהבים את השם. אם הייתי אוהב את השם, לא הייתה שאלה לעשות כל מה שאני רק חושב שאולי הוא רוצה. אנחנו יודעים בעצמנו שאנחנו לא ממש אוהבים אותו. אנחנו אבל כן רוצים לבנות את האהבה אליו. ובלי הברית אי אפשר לבנות אהבה. לכן אומר יוסף לאחיו, שהם צריכים להשתחוות לו. אבל העתיד, כשתהיה אהבה שלמה, ודאי שהאהבה היא זו שתשלוט ולא הברית. אבל הברית זה כמו העירה שתהיה אמצעי לאהבה ותהיה בתוך מסגרת האהבה. אז עד גמר תיקון, הברית שולט, הלימוד שולט. כי מציון תצא תורה, ציון זה מבחינת היסוד. הדבר השם ירושלים בלי שמציון תצא תורה יהיה הרס. כולם רבים על ירושלים והם צודקים, אבל ירושלים זה הרצון, המלכות, אי אפשר לקבל אותה בלי תורה, בלי ציון ובלי פנימיות התורה. לכן דווקא היום אנחנו בונים לנו את ההיגיון שאני מוכן לעבוד בהתמדה, בצדיקות, לא מתוך זה שזה עושה לי טוב או נעים לי עם זה. אני צריך לעורר בנפש שלי את המקום שמוכן לעבוד בצדיקות, למעלה מהדעת שלי, למעלה מההרגשה שלי. אם אני אעבוד ככה, יש לי סיכוי להגיע. כי לימוד תורה, לא לומדים תורה כי אני אוהב. אם אני גם אוהב ואני נהנה את זה מצוין. תורה לומדים בקו ימין. לא כי זה מתחבר לי, כי ככה אמרו לי הגדולים. ואז אני אחפש איך אני אביא את עצמי לאמונה. לא דע את עצמך, אלא הווה עצמך לאמונתך. הצדיק, הוא נותן לי את כוח האמונה ואת עצמי, את ההרגש שלי, אני צריך להביא למטרה של אותה ברית שאני מחויב אליה. וזה היום ההיגיון של יוסף. אני מוכן להיות צדיק. אני מוכן שירשמו אותי בספר של צדיקים. לא ספר של מתן שכר. ספר של עבודה. אני רוצה להיות בספר שאיך שהצדיק עובד, שם אני רוצה שירשמו אותי. אני מקבל את ההיגיון הזה של אני מוכן לעבוד בהתמדה, למעלה מהשכל שלי, למעלה מהרגשה שלי, ורק ככה אני אוכל לבנות תרי"ג מצוות, שאז אני אהיה מוכן למצוות התרי"ג, שיהיה אהבה. נכון. היום כבוד הרב. תודה רבה, כבוד הרב, כבוד הרבנים. אז איך עזר השם יחד את הברית, הדיקות שלנו, תקופות הקבלה והעולם, בעזרת השם. עכשיו אנחנו עוד מעט ככה נתרגם ונשאר קצת שירים.